ישבנו במרפסת עד תנימו להשקיע, אך כל מה שראינו זה כל גאה שכנה. פתאום צניקות בדלת וצעקות במדרגות, השותף שלי חזר ושכח את המפתחות. יוגב אח שלי, איזה שיר טוב אתה כתבת? כן, ויש לי עוד ים כאלה במגירה. אחי, תעשה איתם משהו, מה אתה שם אותם במגירה? תפרסם, תמכור, תשתף, תעשה משהו. מה אני אעשה איתם? בן אדם, כנס לקליקה, קליקה! קליקה, האפליקציה המוזיקלית והחברתית הראשונה מסוגה, המחברת בין אומנים מכל העולמות. קליקה מאפשרת לכל יוצר בעולם למכור או לרכוש טקסטים ולחנים בצורה קלה, נוחה ובטוחה. עם מנוע חיפוש שמאתר לפי סינון של שפה וסגנון את היצירה המתאימה לכם, ומאפשרת לפרסם מופעים וקונצרטים ללא כל עלות. קליקה. את ואני כמו השמש והים, את מאוד יפה אבל אני כזה מושלם. תוקי, מה זה? יש לך הופעה? שבת בתשע, אחי. כרטיסים בקופות.